נוריד אותם בעזרת השם. נפלו, כולם נפלו. עכשיו שם איפה מצרים ולוב וכל החיצוני ישראל שם, כולם נוריד אותם, עזה, בזה, הכל, אש תאכל אותם, דבר על הראש שלהם. עכשיו נלך שמה, איפה זה שמה? מה זה מערב? יש לי שם צרפת, טורקיה, צרפת, שמה מזכרה מן העולם. אנחנו נלך שמה בצפון, נכון? וכל המחברים וכל העזה חזבאללות. נפלו. ימין. מה